רוצה ללמד אתכם, אבל לפני כן אני רוצה לספר לכם מה מקור השיר הזה. זה שיר שאני כתבתי בערך בחמש דקות, גם מילים, גם מנגינה, לא החוויתי אף פעם במגירה, והרי הוא לפניכם, הוא מסכם ככה בערך את מחצית חיי. אם אתם רוצים לדעת פרטים עליי, אז אני אספר לכם שכשעליתי ארצה בגיל 3, התיישבו הוריי במושבה וילהלמה על יד שדה התעופה לוד, היום זה נקרא בני אתרות, וישבו שם גם קיבוץ בארות יצחק, שם הלכתי לגן של פעוטות, אחר כך מושב נחלים גם היה שם, שם הלכתי לגן טרום חובה ובבני אתרות לחובה וכן הלאה. בכל אופן, זהו נוף ילדותי. אנחנו היינו נוהגים, קבוצה קטנה של בני 5 בערך, ללכת אל פסי הרכבת של מושב ברקת, שנמצא שם באזור, ונראה לנו ממש על יד הגבול לפחות. זה היה מסע מים אל ים בינינו. ממש מבצע. היינו נוהגים ללכת לשם, למה? כדי לחזור פשוט עם ידיים מלאות בנרקיסים, ברקפות, בקלניות, בכל הצבעים, לפני שהיו עוד איסורים של החברה להגנת הטבע, ועל הגדוד האמיץ הזה ניצח לא אחר מאשר אדם העונה היום לשם תת אלוף או משהו כזה לפחות, נחמיה תמרי, אם אתם מכירים אותו, כנראה ששם הוא עשה את האימונים הראשונים בשדות האלה. אז מה שאני רוצה מכם זה שתנסו לתפוס את הקטע הקטן הזה שיש בו הרבה מאוד לה-לה-לה, וזה מאוד פשוט, חוץ מהקצב היווני שקצת מסבך את החיים, אבל גם מעניין אותם. אז אנחנו ננסה את הקטע הזה, את הלה-לה-לה. Shit.